הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת יתרו, עמודים כ"ה עד כ"ז, שיעור השקפה. מאחר ולמדנו על סוד השערות, שם חיצוניות, ואחר כך סוד המצח שהוא מדרגת הכתר, עתה אנחנו באים ללמוד את סוד העיניים. מה זה עיניים? רז הדין, עם סודות העיניים. עין זה צורת חוכמתו של האדם, דהיינו הצורה שבה הוא מסתכל וחושב על העולם. עיני האדם, כמו עיני העדה, נקראים חכמי העדה. דהיינו מדרגת החוכמה או חוכמתו של האדם, הצורה בה הוא תופס את העולם, ניכרת בעיניו. והצורה הזאת, כשהיא ניכרת בעיניו, אז הוא צריך לראות באיזה צבעים הוא צובע את עולמו. האם בצורה מאוזנת או בצורה שאינה מאוזנת. יש לאדם צורות שבה הוא מעוות את תפיסתו, וכאשר תפיסתו מעוותת או לא מאוזנת, אז כל הדברים שהוא יראה, הם יהיו לא נכונים. אם הוא רוצה שתפיסתו תהיה מאוזנת, היא חייבת להיות מורכבת מכל הצבעים שיש בעין, בצורה הראויה והנכונה. העיניים אומר עם סוד סמך, שהסמך היא עגולה. למה לא סוד העין? העין צריך להיות סוד העין. אלא אומר בסוד סמך, כי צריכה להיות לאדם עין טובה. וסמך הם כנגד חגת תהי, או כנגד חבת חגת, סליחה, חגת היא מצד הרות, חבת חגת מצד הכלים, שכמו שכותב לנו בחלק י' בתלמוד עשר ספירות, זה סוג של שלמות, של ראייה טובה, של ראייה מצד החסדים. בצורה הזאת, צריכים לראות שהעין יושבת על מילואה שהיא לא שקועה בעומק המצח. כי אם היא שקועה בעומק המצח, אז הוא הופך להיות אדם רמאי. כי המצח, כבר דיברנו שזה מסוד. שאם הוא חד אז הוא משקיע את העיניים ואז האדם נראה דווקא על דברים דבריו הרעים. אבל אם המצח במילא עגול ואינו חד וגדול, אז במילא הוא בדרך טובה. וככה העיניים צריכים להיות שהעין יושבת על מילואה שלא שקוע בעומק המצח. אדם כזה הוא אינו רמאי והוא רחוק מרמאות. הוא לא צריך שהעין שלו תהיה שקועה, כאילו ראייתו היא נסתרת והיא לא גלויה, לא מסתכל בעין נכוחה. כאשר אומרים לאדם תסתכל החוצה, אז ההסתכלות שלו צריכה להיות לא מתוך איזשהו נסתרות, אלא בצורה פתוחה. לא פתוחה מדי, כי הוא צריך לקשר אותה גם פנימה, אז היא צריכה לעמוד איכשהו באמצע. הוא אומר, יש בדלת צבעים. יש את הלבן שסובב את העין. כל הבוטח בהשם, חסד יסובבנו. שהלבן הזה הוא מידת החסד, שצורת הראייה שלו צריכה לסבוב על חסד, על הטבה, על השפעה. ולאחר מכן, יש את השחור כמו צד הגבורה שעושה גבולות לאותה ראייה של הטוב. כי אלמלא הגבולות הטוב לא יהיה נראה. לפנים ממנו יש את הירוק. שהירוק זה צורת התבונה שהאדם יכול לראות, כמו הירוק שהוא צד התנועה, שהוא יכול לראות בתוך מחשבתו את מה שיוצא ממנו וחוזר אליו. והשחור, שזה לפנים ממנו, שזה בת עין, שהיא נקודה שחורה, רומזת על העני של האדם, שבה מתמצאים כל הדברים. אז אם כך, נתחיל דווקא מהסוף. הצורה הטובה ביותר לראיית האדם, הוא שהעיניים הן ירוקות ולבנות ביחד. גם יש בו תנועה שהיא הירוק, שהוא יכול לראות בראייתו פרטים
גם מה שבא וגם מה שיוצא, גם יודע להביע את דבריו, וגם יודע לקבל מבחוץ, והתנועה היא חלקה מבפנים החוץ, אבל בדרך טובה שהיא הלבן. הוא מעט מצבע שחור בהן, שיש גבול, והגבול הוא לא עיקר, אלא על גבול הוא מכוון את הראייה שבעיקרה היא לבן. אדם שכך עיניו נמצאות, אז הוא בעל סודות, הוא מצליח בהם. ואם הוא מתחיל להצליח, הוא מצליח ועולה, שעוניו לא יוכלו לו, והוא שולט עליהם בשליטה גמורה, והם נכנעים לפניו בסוד, או תקף הנכלל בסוד, או צמח. ועל כן הוא שולט, אם מתחיל לשלוט, וזה סוד העיניים הראויות והנכונות, דיינו איך צורת הסתכלות אדם צריכה להיות, מהי צורת חוכמתו שצריכה להיות, שהיא לבן וירוק בעיקר. והשחור מעט שעושה גבולות. אבל מה זה שחור ולבן? סליחה. מה זה ירוק ולבן? שהירוק והלבן הזה, הוא לא עומד במקומו רק בלבן, רק כל חסד ולא נע. אלא אם היה רק הכל לבן, אז הוא היה נרדם מזה. או שהיה מסתכל רק פנימה, או רק החוצה. אומר, צריך גם את הירוק, שחוכמתו גם תתקבל מבחוץ וגם תנבע מבפנים, ויהיה קשר בין החוץ לפנים. שהירוק עושה את הקשר על ידי התנועה. אבל יש גם צורות אחרות כמובן, של העיניים. שאם עיניים ירוקות, והן מסובבות בלבן, והירוק מתערב בלבן, אז הוא רחמן, וחושב תמיד, רק לתועלתו. למה? כי הירוק, שהיא התנועה, הוא מתערב בלבן, והלבן שולט עליו. והלבן היא הנקודה הפנימית שלו. אבל הוא צריך לראות גם החוצה. אבל הירוק יתערב בלבן. אז כל התנועה שלו היא בתוך מסגרתו. לכן הוא אינו מחשיב את נזק האחרים כלום. והוא תמיד חושב לתועלתו. כי הלובן הזה נמצא בתוכו. הוא טוב, אבל לעצמו. אם יש לו גוון שחור, אם גוון שחור לא נראה בו, אז אין לו גבולות. אז הוא חומד את הכל אליו. לא מצד הרע, מצד הטוב, אבל הוא חומד. יכול להיות גם בעל תשוקה עצמית. ומכיוון שאין לו גבולות, הוא נודע. הוא נאמן. אבל במה הוא נאמן? במה שעוד לא יתגלה. אבל אם זה יתגלה, כבר הוא לא יכול לשמור על זה. אם עיניו צהובות וירוקות, שצהוב כבר דיברנו שזה מראה על נפרדות, ויש בו תנועה אבל בצורה נפרדת והיא לא קבועה ומתמזגת יחד, אז יש בו שיגעון, והשיגעון אומר משום שיש לו פה מדבר גדולות ועושה עצמו כאדם גדול בגאוותו משמתקיפו מנצחו. זה אדם שלא רואה לסודות התורה, גם יודע מעט, עושה מזה דברים גדולים, כמעט שלוקח את כל דבר קטן ועושה מזה נפרדות, ולא רואה תמונה כללית, כי מתרחק מהלבן והצהוב מפריד את היורק שלו, את התנועה שלו. אחד הסימנים, הוא אומר, אתה יכול לראות קמטים רבים במצחו, שהקמט אמרנו שזה סוג של דאגה, והם רבים כי כל קטם עומד בנפרד. כל דאגה עומדת בנפרד. אם עיניים לבנות ומסובבות קצת בירוק, אז הוא לא רוצה להיות בתנועה, הוא רוצה איך שהוא רוצה וזה הכל. לכן הוא בעל כעס. אבל אם עיניים לבנות, הוא צריך להיות בעל אהבה. אז הוא אומר, הוא יכול להיות בעל אהבה. אבל כשהוא מתמלא כעס, הוא גם יכול להיות אכזרי. כי זה מנתק אותו. ואין בו אהבה כלל. והוא לא בעל סוד. אז הנה ראינו כל מיני צורות של תפיסת החוכמה. מה התפיסה הטובה ביותר? שהוא אומר שיש לו שילוב נכון בין ירוק ללבן. והשחור מעט עושה גבול כדי רק לכוון אותו למקום הראוי, והלבן זה הטבה ועניין של תנועה. זאת אומרת שבצורת החוכמה של האדם
צריכים להיות שני דברים שולטים בעיקר. והדברים השולטים בחוכמתו של האדם, או בצורת ההסתכלות שלו על העולם, שצריך להיות שילוב של הטבה ויגיעה, דיינו תנועה, שלא יעמוד במקום. והיכולת המשולבת הזאת בתוך הגבולות הראויים, היא הראייה האמיתית והנכונה, וזה אדם שיכול להתעסק בסודות התורה. אם הוא רק רואה לבן והוא לא נע, ואין בו את הירוק, אז הוא יתקוע רק בראייה אחת, והוא לא ידע מתפתח. ואם הוא ידע מתפתח, אבל לא מתוך הלבן, לא מתוך הטוב, זה יכול להתפתח לדברים רעים. ואם יש בו צהוב, אז הצהוב יוצר הפרדות שהוא תמיד לא טוב, אלא אם כן, הוא תמון בתוך הירוק, והירוק לא שולט עליו. אבל אם הצהוב יצא מן הירוק, אז הוא כבר שולט על הירוק, והתנועה היא תנועה רק של נפרדות בתוך הירוק. צריך בזה זהירות גדולה באותו צהוב. כי ראינו גם בשיער שהצהוב, שהשיער הצהוב, כאשר הוא לא נובע מהשחור, לא נובע מהנסתר שנקרא שחור, אז הוא גורם לסינה. אז זה צורת ההסתכלות של העיניים. זה הסודות שבעיניים. לאחר מכן מדבר איתנו מצד ג' על סוד הפנים. הפנים זה דבר מאוד מיוחד, שזה פנימיות האדם. זאת אומרת, בא לספר לנו איך צריכה להיראות הפנימיות של האדם, ויש בזה גם כן דלת ציורים. שפני האדם יש לו דלת צורות, צורה של אריה, צורה של שור, צורה של נשר וצורה של אדם. ואם כל הצורות הולכות ובאות לבחינת אדם ומשרתות אותו, ויש בהם את המיזוג הנכון, אז הן יכולות לייצר פנימיות אמיתית ונכונה. ואם לא, אז אנחנו נראה כל מיני גוונים, כל מיני צורות, כל מיני ציורים בפנימיות האדם. דלת הציורים הללו של האדם, זה נראה בשיעור הבא. שהפנימיות היא מאוד מאוד קשה להיראות, ואומר שהיא הרבה פעמים נראית ולא נראית. רואים אותה רק לשעתה. היא יוצאת, הפנימיות יוצאת החוצה וחוזרת פנימה. והיא לא תמיד נראית. איך בדיוק לזהות אותה ובאיזה זמנים לזהות אותה, זה נראה בעזרת השם השיעור הבא. כך מה למדנו היום? כאנו למדנו על צורת חוכמתו של האדם, שצריכה להיות בעיקר בנויה מלבן וירוק, והשחור מעט מכוון אותה, והלבן הוא מבחינת השפעה וירוק, מבחינת התנועה, שזה כמו אהבה ויראה, או אהבה ועבודה ויגיעה. ומצד הפנים, הפנימיות של האדם, אמרנו שיש דלת צורות, שאותם אנחנו עוד נלמד, בעזרת השם בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה רבה.